זה נכון, זה נכון. אז מה אתה אומר, בלו? אפילו את שפת הצפרדעים הוא כבר יודע. כאילו שהוא נולד בביצה. איך הוא מדבר בשפת הטווסים. אבל הכי חמוד רגשה, שהוא שר ורוקד. אז מה אתה אומר, בגירה? איזה גור מוצלח יצא לי? מוצלח כמו האמא. אמא של בגלי, איפה? שמעתי אותם. הם הבטיחו שהם יביאו לו אותו. תגידו לו שהם הבטיחו אותו בשפחה. נו! למה אתם מחכים? מי הבטיח? מי זה הם? מי זה הוא? על מה אתה מדבר? הם זה הם, זה הוא, והם הבטיחו לו אותו. הוא גם הבטיח להם חלק מהטרף אם יביאו לו אותו. ואז הם אמרו לו בסדר. טאקי! או שאתה מתחיל לדבר כמו חייל? שאני עושה ממך ארוחת צהריים. מי זה הם? הם זה הזאבים הצעירים בלהקה. מי זה אותו? אותו זה מוגלי. מי זה הוא? הוא זה שרחן הנמר. שרחן הנמר נמצא כאן באזור שלנו? הזאבים הצעירים הבטיחו את מוגלי. המצב מאוד מאוד מסוכן. אנחנו מוכרחים להזהיר את מוגלי. עכשיו. איפה הוא נמצא עכשיו? הוא משחק ליד עצי הפפאיה. פאקי, כן. הוא שם? כן, למה תמיד אני? פאקי! בסדר, בוא תחליט טוב. תראה איך אני רץ. מה עושים? אני לא חושב שאף אחד יפגע במוגלי, שאף אחד. אני חושב שלא תהיה לנו ברירה. אנחנו נהיה חייבים להחזיר אותו לכפרם של בני האדם. לכפרם של בני האדם? אבל אני גידלתי אותו, הוא כמו הבן שלי, הוא כמו אחד מהגורים הקטנים שלי. אין מה לעשות, רגשה. כל אחד שייך למקום ממנו הוא בא. וגם מוגלי יהיה חייב בסופו של דבר לחזור אליך, בני האדם בכפר. אבל לא מעניינים. רוצה לרקוד? מה הולך פה? מה אתם כאלה כבדים? מה קרה? באמת. אף אחד לא מת, מוגלי. אבל יש מישהו שרוצים להרוג אותו. את מי? אותך מוגלי. אותי? למה? כי שרחן הנמר מחפש אותך מאז שהיית תינוק. הוא רוצה להרוג אותך. ועכשיו גם הזאבים הצעירים רוצים להיפטר ממך. אבל למה? למה שמישהו יוצא להרוג אותי? ולמה הזאבים הצעירים רוצים להיפטר ממני? כי אתה אדם, ויש לך מבט חודר וחכם, הבט לתוך עיניים. הנה זו הסיבה. אפילו אנחנו איננו יכולים להביט אל תוך עיניך. אנחנו אוהבים אותך. הזאבים הצעירים שונאים אותך, כיוון שאתה אדם. בוא מוגלי.